יש לו מראה כל הזמן. לא, בקטע שאני רוצה, ברור שאני רוצה לעזור, כאילו, זה הדבר שהכי מעניין אותי פה. וזה רק מדיבורים, יעני. את לא מוכנה לדבר. אני לא יודע עליך כלום, אני לא מכיר אותך, לא שום דבר חוץ מהחבר שלך, זה ארי. זה ארי, יאנה. אתה שאלת? זה כבר קטע מסריח, יאנו, זה לא מתאים בכלל. אני לא שאלתי אותך, כל יום אני בא אלייך למיטה. את כבר הפסקת לבוא לראות מה שלומי. שום דבר, אני מציק לך, עושים קצת צחוקים כמו ילדים קטנים ונגמר הסיפור. אתה מבין? זה בגלל שאת מעצבנת אותי. אבל אם בעזרת השם, בזכות רבי מאיר, אמן, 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 אם אני היום נשאר פה היום, ממחר, את כולם מתחילים לראות את הקוטי האורגינל שלה בחוץ, קוטי הרגיל. נגמר הקוטי הזה שרוצה רצות את כולם ולדבר נחמד עם כולם. מההתחלה זה צריך להיות ככה. בסדר. מההתחלה זה היה צריך להיות ככה. היית צריך להיכנס אותה. אז היום זה נגמר. אל תדאגי, אנשים בבית ראו את האמיתי שלי. שהייתי לבד או עם דודו או איתך. ואת אהבת את זה. מה? את האני האמיתי שלי. שהיינו לבד לא הפסק לצחוק והיה לך כיף והיה לך סבבה. נו, אז מה חשבת? אז יופי. ואני כבר יצאתי פה על כמה אנשים, אבל ממחר אני לא רואה אף אחד ממטר. ממטר. זה היה צריך להיות מההתחלה. בסדר, אז אני טיפש, מה לעשות? אני יותר מדי בן אדם טוב, מתחשב, אכפתי, מה לעשות? זה בעוכריי. אנשים אתה נותן להם גב, פותח אותם, הכל. פתאום הולכים מדברים עליך. אני במקום שיבואו, ידברו איתי, ילכו אותי ביומיים האלה, ידעתי לא יזוזו ממני. מה הם עושים? הולכים לבני לזיווה ולברי, במה? יושבים איתם, אומרים להם, לא נורא, אנחנו סולחים לכם, הכל בסדר, לא נורא. ולוקחים את קוטי לנסטי, ואומרים לו, תשמע, החתך דיבור שלך לא יפה, הסלנג שלך, החזות שלך, יש לך חזות מאיימת, שהוא אומר לי, היום קציצי אומר לי, שקציצי אומר לי, התגלחת? אני אומר לו, כן, הוא אומר לי, סוף סוף אתה נראה כמו בן אדם. יענו מה, עד עכשיו אתה מצדיק את מה שאמרה, שהייתי עבריין מבית שמש, וואלה, כי לך כפרה, הוא והיא, על כל האנשים של בית שמש, שלחו כפרה על כל האנשים של בית שמש. כפרה, והם ישירו אותי היום בתוכנית. הם. אלה מבית שמש, קובי, ואופירה, ואיציק, וירון, ואחותי ניצן, ואדר, וכל אלה, הם ילכו כפרה עליהם. לא יגיעו לו בנעליים. נכון, כי כל אלה קודם כל בני אדם. וואלה, יפי. מה קורה לך? למה אתה ככה מודאג? עכשיו יצאתי עליה בחדר בצעקות. על מי? על מי? איך השתוללתי עליה, אני לא יכול לספר לך גם למה. לא משנה, אמרת הכל אבל? כן. כואב לי פה עכשיו שתי הצדדים. אני נכנס אליו עוד מעט. לא, אני רוצה מקלחת חמה. רק צעקתי שם. הייתי חייב להוציא את זה, הייתי חייב לקלל, לצעוק. בסדר, לא. זה לא יכול להמשיך ככה בחיים. הם צריכים לפחד ממני, לא אני צריך לפחד מהם. הם צריכים לרצות להיות בסביבתי, לא אני להיות בסביבתה. אבל אני יושב עם בן אדם, אני חושב פעם לפני שאני מוציא מילה מהפה, צריך לדבר איתו בלועזית. וואלה, בחוץ אנשים מתים עליי, מתים לשבת איתי הכל, למה? כי אני אמיתי, כי אני מדבר. ספר להם בדיחה, אף אחד לא מוזיז שריר בפנים. שריר, בדיחה שבחוץ אנשים נשפכים, מתים. אבל זהו, נגמר. אבל אתה שוכח שיש פה אנשים מעולמות אחרים. זה אין לא בעיה, אז אני שאתה לא, רגיל אליה. בסדר, אז אני מדבר איתם. זה לא מצחיקה, זה לא אישו פה, הבדיחה. מה שאני ממחר, בעזרת השם, בזכות רבי מאיר, רק שתשאיר אותי פה, אני ממחר מתחיל לקום בבוקר מוקדם. עם חיוך, עם צחוק, מסתובב קוטי האמיתי. נכנס למטבח, מתחיל לבשל, לא עושה חשבון לאף אחד. לא רוצה לרצות פה אף אחד. הבנת? כל הזמן אני אומר את זה. תגיד לעצמך אם... יש לי את דודו ואותך ואני לא צריך יותר אף אחד. למרות שאת כל הזמן בורחת לי.
אני בורחת כי אתה בורח למקומות שאתה לא צריך לברוח אליהם. עוד הפעם אנחנו חוזרים. אבל זה מה שמפריע לי, אתה לא מבין? אני הלכתי לך. אתמול הייתה לי פריחה, עוד פעם, ואתה מולי, ולא מעניין אותך. לא אמרת לי את זה. אני צריכה להגיד לך? אבל זה סתם משהו קטן, שאולי באמת הדפקה אצלי. אבל זה מפריע לי. יאנה, אני רואה בך ובדודו שתי החברים שלי הכי טובים, את לא מבינה? זה בסדר, אבל תכלס. מה זה היה? זה אומר שאתה אומר את זה, שזה כותרת, זה בסדר. בסדר. אני לא יכול עם כל הפרוגה, את מתנהגת בדיוק כמוני, את לא מבינה, זה לא בריא. זה מה שאני עושה. אני בורח, אני נעלה. דיברתי עם פסיכולוגית, ואמרת לה שאני צריכה להתמודד ואני צריכה זמן לעצמי. צריכה להחליט מה אנחנו עושים, אני מאוד מבולבלת. מאוד. אבל אין לך מה להתבלבל. מכל הבחינות. לא מעניין אותי עכשיו הבחינות האחרות. לא משנה. אבל זה קשור אליי? כן. אתה רואה? זה קשור אליי? אבל אם אנחנו נפתור קודם כל את הבעיה הזאת שיש בינינו, קודם כל היא תהיה פתורה, ואז אני... אתה חושב שאפשר לפתור את זה? כן. כן? כן. ואני אוכיח לך. בסדר? תלוי איך לפתור את זה, נכון? אני אם אוכיח זה יהיה לך. גם בסדר, אם זה יהיה בסדר מצידי. כן. אני אוכיח לך. אני מפסיק יותר עם כל הנגיעות האלה וכל החיבוקים, ורק מתי שאני יוצא. מפסיק עם כל ההצקות, עם כל הדברים האלה. אני פה בשבילך. אבל את חייבת גם לעשות צעד. את חייבת להתחיל לדבר איתי, לשתף אותי, לא כל דבר להגיד לי שנצא, אני לא יכול לדבר, אני לא יכול לזה, אני לא יכול לזה. אני סיפרתי לך עליי הכל. אני לא יודע עליך כלום. כלום. יש לי קטע כזה שאני אוהבת להקשיב ולסתום. אז באתי לתוכנית הזאת, תקשיב טוב, אף פעם לא היו אלה כאלה פרוז'קטורים. בחיים. תמיד אני, מה קורה? והפסיכולוגית אמרה לי, אז יאללה. אני הפסיקו לצלם אותי בגיל 3, על מה את מדברת? אני לא צוחק, אני הבאתי לתמונות עד גיל 3, בחיים לא צילמו אותי מהעין, אין תיעוד שלי. אם אני נפטר, יש תמונות עד גיל 3, אף אחד לא יודע איך הוא נראה מהעבר. יש לך אבל את האנשים האלה שאתה יכול לדבר איתם על כל מה שעובר לך בראש. עם מי אני יכול לדבר? פה בבית? ולכן? יש, לא מספיק. בסדר, למה כמה יש לי? אני 2. קובי ואופירה, זהו. את בקשר טוב עם ההורים שלך? אמא שלך, את לא מדברת איתה? לא מספרת אמרה. אז הנה, אז אנחנו דומים, מה את רוצה? ברור שאנחנו דומים, לא סתם אנחנו מתקרבים, אתה לא מבין? אז מה הקטע? בסדר, קח לי קצת זמן. אין זמן. למה אין? אנחנו מתים מחר? לא. מה לא? אבל זה נצא מפה, אוטוטוני. נכון? בסדר. נו. אבל הזמן הזה שחולף הוא לא עושה טוב לשנינו, את לא מבינה? אני יודע למה עובר לך בראש, את כל הזמן פוחדת, יענו, גם מהקטע הזה שאמרת, יענו, נתתי לך מילה, לא יקרה בינינו כלום, זה שאני מסתלבט עליך עם הנשיקה וזה צוחקים. אני בחיים לא אעשה עליך מהלך, אני לא אעשה עליך אני שום דבר בלי יודעת, זה לא הסכמה. קשור, אני מאמינה לך. אני מאמינה לך, סבבה? זה לא מה שמפריע לי. זה לא מה שמפריע לי. אנחנו פה 2.5 בחיים לא ישבנו באמצע היום לבד ודיברנו. כי אתה מתעסק בדברים אחרים, מה אתה רוצה שאני אעשה? זה מתעסק, אבל אתה מתעסק בדברים אחרים. מה אתה רוצה שאני אעשה? ואין מה לעשות, אישה אוהבת תשומת לב. לא תשומת לב כמו שאחרות אוהבות. בטונה. אתה רוצה להתחיל לדבר עלייך מאשר על אחרות? אני מביאה לך דוגמאות. מתעסק לי בשטויות על הבוקר. מה? איזה שטויות? מה שקשור אליהם. מה? מה נסגר? מחייתי אמא שבו יש לה את הקטע, אבל... זה לא מעניין אותי בכלל. מה זה ככה? רגע, אמרת שאת אוהבת להקשיב, נכון? כן, אבל לא לבולשיט. זה לא בולשיט, זה קטע של צחוק ושל אסטרטגיה, מה היה? הוא ישב איתה פה, דודו. דיבר איתה כדי... ולמה הוא מתקרב אליה? הוא יודע שבטי לא אוהבת את זה. זה בעיה שלו, למה? לא היה להם ריב שהוא נכנס לבית. בקיצור... בסוף אם מקשיבים, אז תלך תגיד לה הכל. זאתי הכי גרועה. אז אני כולה עליתי, ישבתי פה בספה, קלטתי שהוא מכוון לווישונסקי. אז סתם זרקתי אש למדורה, כי על הדרך הבן אדם לא בא לי טוב, למה אני אתן לזה?
הייתי סורת, למה? ונשארת לשבת אחרי שנגמר כבר הכל. איתה סוליסטי? לא משנה, ישבתי פה. לא, זה היה ארוך. שלוט איתי, זה לא יאללה. היה ארוך. סופי! שלוט איתי, אני אומר לך את זה אורגינל, אני לא שונא אותה. ברור, למה שתשנא אותה? גם אני אבל לא מצד שונא אותה. שני אין לי איתה שום דבר אישי. וסופי! שהוא היה דבר. הוא גבוה ואת עולה על סוס. לא, אני לא הלכתי, אמרתי לה, חתיכתך, ועכשיו נופל לי האסימון. אמרתי לו, בוא נחליף מיטה, הוא המציא לי תירוץ. למה הוא המציא לי היא לא תירוץ? רוצה שתחליפו מיטה? הוא לא רצה. היא? לא דיברתי איתה על זה. היא התעצבנה נראה לי על זה. מה אכפת היא לא לי? רוצה להחליף את זה. לא, עכשיו שתחליף. הוא נתפס לי, לא ראי. מה? זהו, עכשיו אנחנו כאילו ביחד נראה לי. מה אכפת לי? בסדר. נו. אז עכשיו גם נפל לי האסימון. למה הוא לא זה? למה הוא לא רצה להחליף את המיטה? כי הוא ידע ש... וולד החיים לחץ. וולד